יש פינת המוזיקה שלנו עם חוקר המוזיקה דודי פטימר ממעריב. בוקר טוב דודי. בוקר טוב דודי. בוקר נפלא, מה איתכם? בסדר גמור, והיום יש לך נושא מעניין, נושא אקטואלי, שירים שקשורים לבית משפט. כן, כן. מריחים את הסוף, אה? לא, אני לא נוקט עמדה, אבל כן, שירי בית משפט ליוו את המוזיקה הישראלית כבר לא מעט שנים. בוא נלך על הכי הכי אנטיקה, לפני שנגיע לעכשווי. כן. אדוני השופט, אתם מכירים את השיר? ברור, אחד השירים הגדולים. יצא לי ירוק. זאת האמת וכל האמת, אז למה אתה לי מצורם השם? אינני השם, אינני. היה מה, הייתה גלסה יותר מגניבה. כן, יותר הגשש אולי עשו את זה? זה היה בצל ירוק, אחי. במקור הזה בצל ירוק, חיים חפר כתב, שרקו ולחין, אבל הייתה גרסה גם של, נו, אריק איינשטיין לבד. זהו, זהו, יש גרסה מוכרת של אריק איינשטיין. יותר עכשווית, כאילו. כן. טוב, אחלה שיר. כן, אחלה שיר, שיר רלוונטי תמיד. אם נלך על משהו יותר מזרחי, יש את ג'קי מקייטן, אתם זוכרים אותו? אמן. כן, בטח, בטח. אני זוכר את זה. כן, זה שיר חפלה. כן. יש את עצל ושרת. מה שאני אוהב שבתקופה של השיר הזה, היית שר את השיר הזה לשופט, הדבר האחרון שהיית מקבל זה חנינה, בגלל מוצאו. טוב, או זה, כן, או זה. מה הסיפור, אבל מה הסיפור? מה העבירה? העבירה בשיר הזה, אין פה עבירה. הוא סתם רוצה את זה. הוא פשוט לקח את הסיטואציה הזאת של בחור שכאילו, אתה יודע, לפני... זה קצת מרגיש שיר ההמשך של מאנטזת של ג'קי מקייטן. זאת אומרת, בשיר אחד הוא הטריד מינית, אוקיי? בשיר השני הוא נשפט על זה. כן, אפשר זה. אגב, היה גם שיר המשך למאנטזת. מאנטזת חלק ב'. ממש. לוזר ולוזן, כן, יאללה. טוב, לפני שנעבור לצל, לא, יאללה נעבור עכשיו, הצל ושרל. יאללה, שים את... שים את... איך זה קשור למשפט? זה מסיר, את אותי שופט. את אותי שופט. גם בחורה יכולה לשפוט, לא רק שופט. לא, חשבתי זה קשור לבית משפט, הבנתי, שופטת. ג'אג'מנט, מילה, אני מבין, אני יודע לעשות את זה. אוקיי. כן, מילה שלא תחטוף קריזה. כן, היא אומרת, היא מסבירה לי, היא שופטת אותו. היא שופטת, אז זה בית משפט. אז לכן זה מתאים לפינה. שיר המשפט, אתם מכירים את השיר בבוחרה יפה? מנאסר הדין? מה? נאסר הדין, היה מחזמר כזה. חבוד. מוכר לי. ניסים גרם את פוסה. כן, אני מכיר את זה, בטח. איך זה קשור למשפט? זה ממחזמר של נאסר הדין, וקוראים לו שיר המשפט. זה כאילו שיר שעוסק בגזר דין. אוקיי. אבל בוא נלך לקלאסיקה מוכרת. כן, בוא נעבור לקלאסיקה, באמת. יויה, אני שואל, יויה, אתם עונים. נתן לי עונש קצת מוגזר. קיבלתי עונש קצת מוגזר. איזה שיר, יויה. איזה עונים. שתוק. אוקיי, אוקיי. איזה יופי, יאללה. כן, קלאסיקה. ושיר אחרון. לא שיר אחרון, יש לי הפתעה בשבילך אחר כך. יאללה, תפתיע אותי, אבל תן אתה קודם. השם תמיד, יאללה ניצני. איזה עיקוף עשית. איזה שיר, יו. השם הוא שלנו, בטח. השם לא לבד, זה גדול. הולכים לסינרמה השעה שלוש, דפקנו כמה וויסקי ותפסנו ראש. החבר ואני גלות מאנטזים יורדים באלגנט לרחבת הריקודים. כן, כל פעם שאני שומע את השירים האלה אני שואל, היום אם מישהו היה מוציא שיר הומוריסטי כזה, אין, זה כבר לא מספרים סיפורים, הכל זה... זה לא היה עובד! הכל זה חפירות אהבה היום, חפירות אהבה. כן, נו, אמרת, יש לך הפתעה בשבילי. תגיד לי, איך לא הבאת את שיר המשפט הכי הכי מוכר, אפקטיבי וחזק, תפעיל אותו. אני צוחק כי אנחנו רואים את הקליפ. בני אלבז.
בשירו הוא זכאי. בני אלבז בכנס של שס שר הוא זכאי ומצביע שיהיה ברור על מי, על אריה דרי. והיום הוא מתכחש לשיר הזה. בני? באמת? במובן מסוים, אני ראיתי איזה רעיון שלו שהוא כאילו אומר שהיום הוא לא ישר את השיר הזה. כנראה לא שילמו לו. הוא יותר התעצבן מזה ש... הוא יותר התעצבן מזה שלא הזמינו אותו לכנסים של שס אחרי זה להמשיך לשיר. טוב, יש עוד שירי משפט שאתה זוכר? הרבה שנים לא היו שירי משפט, אותם זה, אולי זה הזמן. אין הרבה שירי משפט, האמת, בתקופה הזאת. לא יודע למה, אולי, אתה יודע, הפרנד הזה יחזור. כן, יש, אני זוכר, שירים לועזיים על בית משפט, אבל לא... יש כלא? יש משהו עם כלא נגיד? יש רוק... שמולי קראוס הוציא אלבום מדינת ישראל נגד קראוס. כן, שהוא חשב עליו בתא, הוא הקליט אותו בחושה מהכלא. יש גם, אני יושב בכלא 6, איידה דרדק דדאי. איידה דרדק דדאי. יש הרבה שירי כלא. דודי פטימר. אחלה פינה, דודי. אחלה פינה, תודה רבה לך. תודה, חברים, תודה. ביי. יו, יו, יא, אני שואל, שים, יו, יא. איזה שיר. שיתעצר לנוח היה הולך לנמלה חוזר בלי מצב רוח יום אחד חול טיפש אז ודאי